הדרבי הזה, ואנחנו נדבר עליהם אחר כך, אבל בינתיים הסיפור זה מיקי. כן, ברמה האמוציונלית, גם של האוהדים וגם שלו עצמו, אין ספק שהסיפור זה מיקי. ולא רק בגלל, כבר האוהדים של מכבי תל אביב התרגלו 7 שנים, משהו כזה, בלי מיקי, אבל כל הסיפור שהיה לפני העונה הזו, העובדה שהוא היה בעצם די קרוב להיות על הפצל השני הערב, וכשהוא מגיע עם הפועל תל אביב, אתה יכול להגיד, אחרי שראינו את מיקי בדרבי, שחק בהפועל תל אביב, כבר ראינו הכל בכדורסל הישראלי. בואו ונראה עוד רגע בהיסטוריה של מיקי ברקוביץ', הרגע שבו מיקי מגיע לדרבי הזה, זה קרה כאן ביד אליהו לפני קצת יותר משעה, בואו ונראה. 20, זה סוגר עם מכבי תל אביב, היינו ביחד, זו פעם ראשונה שמשחקים בדרבי תל אביבי, וזה לא פעם ראשונה שלי דרבי, זה פעם ראשונה במגע פועל תל אביב נגד מכבי תל אביב. אני אשקר ואני אומר שזה לא עושה לי משהו בלב, עושה לי הרבה, זה מלווה אותי מהבוקר. אחרי כל כך הרבה דברים שעברת, המשחק הזה הוא יכול לעשות לך משהו? עושה לי הרבה, עושה לי הרבה מאוד, ויש לי הרבה רגשות. ואני חושב שאני אשמור אותם לעצמי, וברגע שפעם אני אספר, אני אספר גם את הרגע הזה. מיקי נכנס לחדר הלבשה של הפועל, אני רק יכול לומר לכם שכשהוא יצא משם ועלה על הפרקט לכימום, הרבה מאוד אוהדי מכבי תל אביב, מה שקרוי שער 11, הריעו לו, וזה יפה. עופר, מכבי תל אביב מגיעה ל... אני רוצה לנסוע תקופה, תקופה שלהם עד בוקר. הנה מיקי, מספר 9, עם הרבה אהבה מן היציע האדום. גם עופר פליישר נכנס בהפועל תל אביב, ברגע שער למאבק שהציע החמישייה שלו עד עכשיו, בסך הכל קצב המשחק, זה הדבר היחיד שצריך לעודד את הפועל תל אביב עד עכשיו. הקצב יחסית סביר למה שהפועל רוצה, אבל זה דורש הרבה מאוד מאמץ בכל השחקנים, לדרוש מסביב השימוש נכון לשחקן. אנשים ששם משחקי דרבי למיקי, והראשון זה מדי הפועל כמובן.